הבריאות העולמי קבע כי בעירת עצים במתקני חימום ביתיים גורמת לפליטה שלא פחות מ-14 חומרים ידועים או חשודים כגורמי סרטן. הסוכנות הבינלאומית לחקר הסרטן סיפגה פליטות פנימיות בתוך מבנים משריפת עץ, פליטות פנימיות בו, אז בתוך החדר, משריפת עץ כחומר מסרטן סביר לאדם, שזה נקרא קבוצה A2, והסוכנות הפדרלית להגנה על הסביבה בארצות הברית הגדירה את זיהום האוויר בבניינים כאחד מחמשת גורמי הסיכון החמורים ביותר לבריאות הציבור, וקבע שהריכוז של חלק מהמזהמים בתוך בניין עלול להיות גבוה פי 5 מזה שמחוץ לו. קמיני עץ פולטים יותר מסרטנים מכל יצור החשמל והתעשייה גם יחד. קמיני עץ בארץ... חברת הכנסת מירב, זה מפריע לחברת סיעת שלה. היא מבקשת ש... והם לבדם אחראים ל-40% מהזיהום החלקיקי העדין בעונת החורף. קמיני עץ פולטים 40% מהזיהום החלקיקי העדין בעונת החורף. כל הנתונים האלה מצביעים על עובדה אחת פשוטה, בוטה ומאוד לא נעימה. קמינים אמנם מחממים את הגוף ואת הלב, אבל הם גם הורגים בני אדם. קמינים הורגים בני אדם, זו האמת הפשוטה, המרה והמאוד לא נעימה. בעיקר קמינים הפועלים על דלק מוצק, כמו עץ טבעי או עץ מיוצר, לבני קבול או פחם. או פחם למשל, שמזהמים משמעותית יותר מאלה המופעלים בדלקים אחרים, כגון גז. אני גם אומר שתנור נפט נחשב פחות מזהם בהשוואה לכל דלק מוצק אחר.